ערב טוב. יש לי סלטים ותותים אני רואה להיום. תותים. זה הסלט הזה, סלט גזר. מצאנו סלטים, גזר, חציל, פלפל ותותים מפח אחד. יש לנו כאן עוד מוצרי חלב, שמנת, קוטג'. אני רואה כאן גם המון טפו צ'יפס. קבלו איזה דוריטוס יש לנו. תראו כמה דוריטוס אני הוצאתי. קוביות בולגרית. יש לנו גם לבנה של גד. הייתי צריך להיכנס לפח כדי לקחת את כל הגבינות האלה של גד. מק אנד צ'יז. כמויות של עוגיות ביו. תערובות של עוגה. תראו כמה עוגיות אני הוצאתי. כמה גבינות של גד. ועוד יש מלא בפנים. שימו לב, הוציאו לי בעגלה. מה זה? קקאו. משקה חלב. סולת. שימו לב מה היה היום. המון צ'יפס. כמויות של עוגיות, מוצרי חלב וגם טופו. כמויות של קקאו וגם סלטים. ולא צריך בכלל לצאת לקניות.